טוב, תרגיל אחרון. כמו שאמרנו, אני ארשום את הזמנים וכל מה שאני אפגע, תרגיל לזה. אוקיי, 21:69, 21:69, יש פה צ'רלי אחד. אני פעם אחת בצורה מובהקת פספסתי בפלייט. יש פה 2 צ'רלי ויש פה 4 צ'רלי, זאת אומרת 4 צ'רלי ועוד 2, 6 ועוד 1, 7 צ'רלי עם 21:69. 7 צ'רלי עם 21:69 ומיס 1, והיה לי 23:75 עם מיס 1 ו2 צ'רלי. הרווחתי 2 שניות, ולא חושב שהבדל בצ'רלי גדול כזה.